מי לא רוצה ברכה מרב? הוא לא מרב, היא בבא. מי מקובל? אם למשל היו אומרים לך, יש בן אדם שאף פעם לא עשה עבירות, צדיק. היו אומרים לך, יש איזה רבנית, צדיקה. מה שהיא מתפללת, מתקיים. כל דבר. מי לא היה רוצה ללכת? בלי כסף, ברכה בחינם. רב אמיתי. מישהו היה אומר, אתה יודע מה? לא בא לי. מה אכפת לך? אתה הולך, מקבל ברכה בחינם, והברכה מתקיימת. יש דבר יותר טוב מזה? אבל יש דבר שיכול להפוך אותך לרב, אותך לרבנית, בלי הרבה טרחה. חז"ל מלמדים אותנו, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. זה אומר, מישהו פגע בך, מישהי פגע בך, העליבה אותך. אפשר, יש לנו את הכוח להחזיר כמו שצריך. ללמד אותם בדיוק את כל המסורת של המשפחה שלהם, ומה המקצועות שהם עובדים, וכל דבר שאפשר לרדת עליהם, יש לך את החומר, יש לך את החומר. אתם יכולים, איך אומרים היום, להיכנס בהם עד הסוף. אבל, פה מגיע האבל הגדול. האדם מחליט שהוא לא עושה את הצעד הזה. לא, אני לא עושה, אני לא עושה. ומעביר על מידותיו. באותו רגע נמחלים לו כל פשעיו. אתם יודעים מה זה כל פשעיו? הכל. כל מה שעשית, כל מה שהקדוש ברוך הוא כועס עליך, באותה שנייה. באותו רגע הבן אדם הזה, הדרגה שלו הרבה יותר גדולה. מרב או בבא, מקובל, רבנית. למה? כיוון שבאותו הרגע האדם נהיה מחול עוונות לגמרי. איזו הזדמנות זאת? אם בן אדם יקלוט מה זה ההזדמנות הזאת, הוא יחפש אנשים שיעליבו אותו. יחפש. בנרות. כמה עוונות בן אדם עושה? בשוגג, במזיד. על כל פשעיו. אפילו עוונות שבן אדם עשה בבחינת פשע. מרידה. בא להכעיס את השם. הכל נמחל. וואו. פעם אחת, הסבא מסלבודקה, רבי נתן צבי פינקל, היה יהודי קדוש, ראש ישיבה גדול. היה אחד הבחורים שהיה לו בעיה. הבעיה הייתה שהיה לו הרבה צרות. הוא שלח מכתב לרב פינקל שנראה לו שזה בגלל שהוא הרס שידוך לבחור אחר. היה בחור אחר בישיבה שקיבל שידוך עם אחד מהעשירים הגדולים, סידור מלא, הכל. כסף, דירה. אחרי שסגרו את הוורט, את האירוסין, אותו בחור קינה בו, אז הוא החליט להרוס לו. הלך ודיבר עם האבא של הכלה. אדוני, זה לא בדיוק מה שאתם חושבים. עיקם את האף, כי בהפעם הרגו איש. עיקם את האף, מהון להון, התבטל השידוך. ומאותו יום הוא קיבל צרות על צרות, אז הוא שלח מכתב לרב פינקל. לראש הישיבה אמר לו, אם הרב יכול, הרב ישכנע את אותו בחור לסלוח לי. כי אני מרגיש שמידת הדין מתוחה עליי ללא הפסקה. אז הרב פינקל דיבר איתו, עם אותו בחור. קרא לו, אמר לו, אתה זוכר, הבחור הזה והזה? הסיפור שלו כך וכך, הוא מבקש שתמחה לו. אמר לו הרב פינקל, כבוד הרב, אין לי על מה למחול לו, כי אני כבר מחלתי לו מזמן. מה זאת אומרת מזמן? אמר לו, אני בסוף הרי התחתנתי. שידוך אחר. אז כנראה זה לא היה השידוך שלי. וכיוון שזה לא היה השידוך שלי, אז הבנתי שאני צריך לסלוח ולמחול. וכך היה. מחלתי לו, סלחתי לו. זהו. אמר לו הרב פינקל, אתה בטוח? בלב שלם? אמר לו, כן, בוודאי. נשאר הרב פינקל להתכופף אליו, ראש הישיבה הגדול. הסבא מסלבודקה האגדי. אלפי תלמידים עברו תחת ידיו. התכופף ואמר לו, תברך אותי. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, כי כתוב, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. הרגע הזה תברך אותי. אתה בדרגה גדולה. אז הנה, יש לנו דרך טובה, דרך קלה. איך להיות אנשים שהברכות שלהם מתקבלות בהצלחה.